שלום לכם, היום נדבר על הדאגה באיחוד האירופי מהאיומים של חיזבאללה על קפריסין. הנאום האחרון של חסן נסראללה, מזכ"ל החיזבאללה, היה תקיף במיוחד, הוא איים על קפריסין, על ישראל, על ארצות הברית, בפתיחה במערכה צבאית נרחבת. נסראללה הזהיר בנאומו כי פתיחת נמלי התעופה והבסיסים בקפריסין למטוסי חיל האוויר של ישראל לצורך פגיעה בלבנון, תבהיר כי ממשלת קפריסין היא חלק מהמלחמה. זה ברור למה הוא מתכוון. קפריסין חוששת שבעקבות נאומו של נסראללה חיזבאללה יתקוף את בסיסי חיל האוויר שלה. במערב קפריסין פועלים ארבעה בסיסים של חיל האוויר הקפריסאי שמרוחקים כ-300 קילומטר מלבנון, וחיזבאללה יכול לפגוע בהם באמצעות טילים או כטב"מים. אירופה חוששת שהמלחמה בין ישראל לחיזבאללה תתפשט לים התיכון ותגיע גם לאירופה. פיטר סטאנור, דובר האיחוד האירופי לענייני חוץ וביטחון, דחה את האיומים של חסן נסראללה ואמר, כל איום על מדינות האיחוד האירופי הוא איום על האיחוד האירופי. קפריסין היא מדינה חברה באיחוד האירופי והאיחוד האירופי הוא קפריסין. הוא הדגיש כי האיחוד האירופי תומך בקפריסין באופן מלא וכי הוא פועל עם גורמים נוספים כדי להרגיע את המצב. בעקבות האיומים של נסראללה, קפריסין היא הנקודה האירופית הקרובה ביותר לסכסוך במזרח התיכון, יש לה יחסים מיוחדים עם ישראל בתחום הביטחוני, הצבא הקפריסאי מקיים אימונים צבאיים עם צה"ל, כולל אימונים עם חיל האוויר הקפריסאי, אימונים של חיל האוויר הקפריסאי עם חיל האוויר הישראלי. האיומים של חסן נסראללה נלקחו ברצינות על ידי קפריסין, עם זאת הערכה בעולם הערבי כי חיזבאללה לא יעיז לבצע אותן ולתקוף שדות תעופה בתוך שטח קפריסין כדי להימנע מתסבוכת עם מדינות אירופה. פרשנים ערבים טוענים כי מטרתו של חסן נסראללה הייתה להרתיע את קפריסין מפני שיתוף פעולה צבאי עם ישראל במקרה של מלחמה, וכי האיום שלו עבד ונראה שקפריסין מתקפלת. גורם מדיני לבנוני בכיר העריך כי ארגון חיזבאללה לא ייתן שום תירוץ למדינות אירופה להתערב ישירות במשבר ולהגן על קפריסין, שיש לה הסכמי הגנה עם מדינות האיחוד האירופי, וכיוון שהחזית העיקרית של חיזבאללה הינה ישראל. גורמים בחיזבאללה טוענים כי בשנת 2006 במהלך מלחמת לבנון השנייה קפריסין אפשרה לחיל האוויר הישראלי להשתמש בבסיסי חיל האוויר שלה לצורך תקיפות האוויריות בלבנון, וכי היא מאפשרת לישראל, לארצות הברית ולבריטניה להשתמש בבסיסי חיל האוויר שלה כדי לאסוף מודיעין על ארגון חיזבאללה. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.